אז מה קורה, אילן קובה? מה קורה? איזה כיף. אילן, גם חבר, גם שכן, גם קולגה. אז זהו. שכן, אתה גר פה? אני גר פה, 5 דקות. די, נו. אנחנו נפגשים בסופר. אשכרה. לא רק בסופר, ברגעים מביכים שאני עם הילדים. נכון. לא ידעתי. זה רוב הרגעים. רוב הרגעים. אז הבאתי לך מתנה. זה משהו שהרבה זמן אני רוצה לתת לך. מה זה? לא הרבה יודעים, אבל לדרכי בעולם הסטנדאפ התחלתי בתור הצמד אילן ועמית. ברור. חלק מאיתנו יודעים. יפה. ויום אחד הייתה לנו הופעה חלטורה בקיבוץ פלמחים. ואירחנו סטנדאפיסט צעיר. אני הייתי איתכם שם. אתה לא היית. אני הייתי איתך שם. אתה לא נולדת עוד. אני הייתי איתך שם. אירחנו את אורי חזקיה. דני, בעלם, איפה זה היה? בפלמחים? ויצא פלייר, כי אז לא היה אינסטגרם. גדול. די. עכשיו, זה בין 21 שנה, אני מדבר איתכם על 28 לפברואר 2003. וואו. אנחנו בעולמות שאין אינסטגרם, אין סטורי, ככה מייחצנים אירוע, עם פלייר. עם הפליירים האלה, מטורף. שימו לב, אילן ועמית מארחים את אורי חזקיה במסיבת סטנדאפ שתרקיד לכם את הצחוק. שימו לב לקופי, שתרקיד לכם את הצחוק, כי הם מוכרים פה שני מוצרים, ריקודים וסטנדאפ. ומהדי-ג'יי כמובן, שימו לב לאטרקציה, רקדניות. יש רקדניות. שימו לב לפונט. לפונט, מספרי הטלפון, 6 ספרות. וואו. 6 ספרות, 2003. מדהים. גדול שאתה, אתם מארחים אבל, זה גדול. את אורך איזה... כן, הסעות מכל האזורים. במסיבת סטנדאפ שאתה... כאילו זה הפגנה. די-ג'יי. אני זוכר, הלכתי איתכם לפורום. אתה זוכר, בפורום היה איזה פריצה באמצע המסיבה. בבאר שבע. בבאר שבע. שהבמה הייתה מטר... מה זה במה? זה הייתה בוקסה כזאת של רמקול. בוקסה שאתה למעלה וכולם רוקדים, ואז פתאום עוצרים להם את המוזיקה, ואז עלינו. וואי, איזה הופעה. אז עלינו ואז ירדנו. ואז ירדנו. לילה COIL, זה אחר כך להיכנס לראות את כל התמונות מהמסיבה. נכון. אתה נכנס ללילה COIL. ושים לב, כל התמונות. יש מייל של המקום, זה נקרא בלומון, גם זה מסיבת בלומון או משהו כזה. מי ישמע, אנחנו בתאילנד, כולם בפלמחים. שהמייל הוא של הוטמייל. הם יודעים למתק את עצמם. אני זוכר, כשהייתי באיזה דבר כזה... תודה, רגע, תודה על המתנה שתחזור אליך בסוף הפודקאסט. תודה על המתנה. וואי, חם פה, אבל אני לא יכול להיות ככה. אם חם חז, תוריד את הזה. אבל מה, נו, אני לא באתי מוכן ל... הוא בא עם חולצה, תספר מאיפה החולצה. מתאילנד. יש לי גם אחת כזאת בבית. בסדר, אבל... ממש חם פה, בדרך כלל קר פה. אז מה אתה עושה עכשיו, אילן? מה קורה? מגיש תוכנית שבועית ברדיו לב המדינה, תוכנית בוקר, עם עומרי לוי קבב מיודענו. של לב המדינה, מה זה? לב המדינה זה הרדיו... לא, רדיו המספרים. רדיו 91 FM, הרדיו של אליקו. באיזה שעות אתם? 8-10 בבוקר. וואו, וואו. איזה שעות, אצלו זה 8-10 לפנות בוקר. מבחינתי זה NBA, זה כמו לראות NBA, לשמוע אתכם. לקום לדטרויט. אין שידור חוזר של התקציר. של רק הפאנצ'ינג. כן, האמת זה מה שהוא עושה, הוא מוסיף את זה ברשתות. זה מה שעושים בסוף, הרי מה זה, פודקאסט בגדול זה בסוף... בית חרושת לרגעים. בדיוק. כן. והתחלתי לעשות סטנדאפ. מה זה התחלתי? אז מי שלא יודע, אז אתה התחלת עם עמית בחובר, והיה לכם צמד, שהיה לו שם? אילן ועמית. אילן ועמית. כמו כל הצמדים של פעם. ואז עשינו יום טוב, יום טוב הראשון, לפני שזה נהיה כזה מסחרה של כולם במשקל. כן. מכיר סטנדאפ במשקל. קיצר, ואז הופענו, ואז הפצצנו, ואז כאילו עפנו על עצמנו בקטע מפחיד, ושם זה נגמר. היה לנו שני קטעים. ואז עם דובדבני, וכמה היינו? 17 שנה. וואו. וואו. כאילו עדיין מופיעים, אבל כבר לא בונים חדש. ואז החלטנו שדי, כל אחד כבר. אבל מגניב סטנדאפ. מתי התחלת סטנדאפ? 8 חודשים. ואיפה היה פעם ראשונה? מעניין אותי, כי אתה על במות כאילו שנים. בפתח תקווה, בבר, בליין כזה של במה פתוחה, וזה עולם... היה קשה? בונה, זה מדהים אותי שאנשים שעושים נונסנס ומערכונים וזה, שהם עושים סטנדאפ, הם כאילו בהלם. זה עולם אחר, אחי. כן, אבל... לא, אבל אתה בן אדם של פאנצ'ים. בדיוק, אתה... מה הבעיה? אתה לא עוזר לזה, ותמיד אני שומע את זה מאנשים שהתחילים לעשות סטנדאפ פעם ראשונה אחרי שהם היו בצמד או משהו כזה. מה זה? איך בכלל ניגשים? אני אגיד לך למה. כי זה... כי אלפן חמישי יציל אותך. נכון. אתה לא יכול להתחבא מאחורי פרטנר. גם לא מאחורי טקסט. ואתה לא יכול בדיוק להתחבא מאחורי פאה או דמות או כובע. זה אתה, קובץ', אתה פשוט חופר בור, נופל לתוכו, ועכשיו צא ממנו, ואתה לבד. מה, היו רגעים שדובדבני על הבמה מחזיק את הקהל, ואני מאחורה ואומר, פששש,
אני משולם כרגע. איזה כיף. מה הפאנץ'? תן לי פאנץ' ראשון. עשיתי קעקוע למשבר גיל ה-40, וכשאתה עושה קעקוע, אתה בטוח שאתה המקורי, שאתה עושה משהו שאף אחד לא עשה לפניך, אתה בטוח שאתה מאוד מיוחד, אז גם אני עשיתי את האינפיניטי, האינסוף הזה, השמונה, השוכב הזה. אבל אמרתי למקעקע, שייתן לי איזה טוויסט מקורי לזה. והוא אמר, תראה מה נעשה, אני אצייר לך את האינסוף, אבל אני לא אסגור לך אותו עד הסוף. כלומר, זה יהיה אינסוף, אבל שיש לו סוף. אמרתי לו, יאללה, מגניב, ומאז אני מסתובב עם הלוגו של בנק מזרחי טפחות. אתה חייב להיות הפרזנטור, אם לא, זה לא שווה את הקעקוע. איפה עשית? ברגל. אחרי שאתה אומר שעשית קעקוע, אתה לא תראה את זה גם? אני אראה. לא, לא, אסור פרסומות. זה בחסות. אחרי זה יגידו, מה, אתם עושים בבנק מזרחי? נכון. אז מה קרה השבוע? אני שואל את אביחי, למה הוא כולות? קמתי בבוקר, קרמית אמרה לי שיש לי בעיה באוטו, ואין לנו גלגל קדמי. כאילו פנצ'ר. מוציא את הגלגל החלופי, רואה שגם בו אין לי אוויר, או פנצ'ר, לא יודע מה. אני בא להרים את הגלגל הרחב והנוכח שלי, ונתפס לי אגב בקטע רע, ברמה שלא הייתי יכול להתרומם, וגם לא הייתי יכול לקחת אותו לאוטו. אז ביקשתי ממישהו, בן גילי, אחי, יש מצב שאתה רק מרים לי אותו לאוטו, הרגשתי כל כך מגוחך וזקן. אתה גם חייב ממש להראות אובר שאתה תחוש שהוא מגיע. לא, אני לא הייתי צריך להראות, פשוט באמת הייתי ככה. לבקש עזרה ממישהו בן גילך, זה... זה מאוד מבאס. נסעתי אתמול בשכונה פה, וראיתי יונה ליד הבית ספר. תמיד עוצרות שם יונים על ה... עכשיו, יונה, אני לא מבין את הקטע שלה, היא חיה כל כך עצלנית, שאתה מתקרב אליה והיא לא עפה. כלומר, אין לה כוח, אז היא כאילו מסתכלת ואומרת, טוב, אולי הוא פונה ימינה עוד מעט. אולי הוא יוותר. אתה יודע, ואני מתקרב, וכאילו כל פעם אני רואה אותה, טוב, הוא לא פה, טוב, הוא ממשיך, טוב, הוא כנראה רציני, טוב, ואז היא גם לא מתרוממת כמו ציפורים על העץ. נתנת קפיצה קטנה, אתה יודע, נוחתת בצד, היא תופסת את הצד כזה. גם לא משנה כמה תתקרב אליה, אם היא על הכביש, בשנייה האחרונה, אתה בטוח שדרסת אותה. ממש. כמו יתוש, אתה בטוח שתפסת אותו? יונה גם היא, בשנייה האחרונה הם עפות, הם כאילו... ואתה לא רואה אותה מתרוממת מעל הזה. לא, אבל היא לא שם, היא לא דרסת אותה. כאילו, נראה לי כיף להיות יונה. מותר לאכול יונה? בטח. מה הקשרות? מותר, נכון? בטח, כן. אתה רוצה, יש לי פה במקרר. לא, זה כאילו... רוצים נזמין? זה כאילו מצחיק אותי שיש חיות שאתה יודע, אתה יכול להיים עליה, זרי, אני אוכל אותך. זה יכול להיים עליה, יונה. אני עליון עלייך מבחינת הטבע. החתול שלי תפס יונה, יש לי חתול, והוא תפס יונה במרפסת, והביא אותה הביתה, כאילו הביא לנו את המתנה. איזה גבר. עכשיו, ידיין הייתה בחיים. הוא פתח, קרא לה, אני לא יודע מה הוא עשה לה, אני פתאום רואה מלא נוצות ודם ליד האמבטיה. כאילו, אווירה של... של נוצות ודם ליד האמבטיה. של בית מטבחיים. והיונה פצועה, והחתול ליד, והיא לא מתה, מה אתה עושה? התקשרתי לרשות הטבע והגנים. לא נכון. הוא אומר לי, כן, אני אומר לו, יש לי פה ציפור פצועה, יש להם אמבולנס נייד, ואז הוא אומר לי, אבל אנחנו אוספים רק חיות בר, מוגנות. כלומר, אם זה היה ינשוף, או כוס, או כזאת חיה, זה, או צבי, אני אומר לו, ומה יונה? הוא אומר לי, יונה זה, כאילו, אני מוצא עצמי במסע ומתן עם האום. יונה מספיק ראויה. זה כמו מיינה, זה מין פולש, אנחנו לא באים. ואז מצאתי מישהו בשם אביו שרווד. זה מישהו באיזה מושב שיש לו בית חולים, הכל בהתנדבות, עמותה כזאת. הגעתי למקום הזה, זה מקום משוגע, כאילו, זה מקום, אתה נכנס, יש שם אווירה של ER, של התוכנית, חדר מיון, אבל רק עם חיות, לא עם בני אדם. והם בשיח חשיבות, כאילו, הרצינות שם, הוא יוצא כזה, מוריד כפפה כזה, העורב לא שרה, תכניסו לי את הכיפות. ומי שהיא באה עם כיפות כזה, אתה יודע, צולע, ואז הם שרתי את היונה, ואז אומר לי, זה לא יונה, זה צוצלת. זה היה מאוד חשוב לי לדעת. מה, זה צוצלת היו לוקחים בכיף. האם. הכניסו אותה לניתוח, ואז קיבלתי הודעה בבוקר, לצערנו, הצוצלת לא שרד. ניסינו לעשות הכל, לפעמים אין סוף טוב. יש לך חיה מחמד בזה? יש לי חתול וכלבה. די. וכמה ילדים? 3. וואו, את הבית הומה. הומה, הומה. וצוצלת שלא עושה רע. וצוצלת שכמעט התברגה למשפחת קובץ'. אז רגע, הקטן בן כמה? 8. שי, אז אתה ישן טוב. הם גדולים כבר. כן, כן. ועושים בייביסיטר אחד על השני. כן, אבל זה גיל התבגרות. ויש לי שתי בנות, אחת בת 12. ועכשיו מתנות זה אייפונים וכאלה. כן. אני גם הבאתי לבן שלי טלפון עכשיו, וזה מדהים, עשיתי לו דרך הטלפון שלי, parent control, שאתה יכול פשוט לשלוט לו על הכל.
הכל עד איזה כיף, אין לו כלום. הוא בא אליי, הוא בא אליי, קודם כל, כל האפליקציות שלו בשעה מסוימת נסגרות. הוא בא ללחוץ, יש לו איזה שעון חול, אתה מגבל, תבקש אישור מאבא, הוא שולח לי הערכה כמו בצבא, אבא, אני יכול עוד שתי דקות באפליקציה הזאת. אז מה אני מוצא אותו? יש אפליקציות שהן פתוחות תמיד, שזה טלפון ושזה מצפן. אני יושב, רואה אותו במצפן, שם זה מערב. כי זאת האפליקציה היחידה שיכול להשתמש בו מעבר לזמן. זה רוע. אני קניתי לילדים, אל תקנו ווקי טוקי ב-30 שקלים. קשיב, הם התלהבו, אבא תפתח אותו, ופתחנו את זה. עכשיו הם מדברים, והקליטה, ברגע שיש מרחק יותר ממטר, כבר אתה לא שומע. ברור. אז הם עומדים אחד מול השני, בר, אתה שומע אותי? כן, גל, אתה שומע אותי? ככה יום שלם. לא יודע אם היו בטריות בכלל, לא יודע אם היו בטריות. אחרי זה, אחד הלך, אז גל הקטן מסתובב בבית. אבא, אתה שומע אותי? והוא לידי, כאילו. איזה כיף זה, אבל חלום בתור ילד. מה, ווקי טוקי? זה כיף. אתה מרגיש בסרט פעולה. נכון. ואז קנינו להם צעצוע יותר מושקע, וכבר אמרתי, היה עדיף את הווקי טוקי בבית. מכירים את זה? אני מכיר את זה. לא, זה ציפור שאתה כאילו, היא עצובה אז. עכשיו היא כאילו במצבו הכי טוב, כי אני מלטף אותה. והיא עושה פלוץ לפעמים שיש לה, והיא יכולה לשיר, אם אני עושה ככה, אז היא פתאום שרה. הנה, היא עצובה. אתה רואה? עכשיו היא אמורה... מה זה, לולב? עכשיו היא אמורה לעוף, אני לא יודע אם זה יעבוד, אבל כאילו אתה שם אותה ככה, אתה אמור לעוף. מה לעוף? לעוף פעם. כן, כן. זה צעצוע ממש מושקע. אתה רואה? וואו! כן, זה מושקע. תראה, חביכי מפחד. נו, טוב. היא באמת אהבה. כן. עכשיו היא עצובה. עכשיו היא עצובה ממש, תראה את העיניים, היא ממש עצובה. היא עפה על עיוור? היא עפה על עיוור. אין לה שום דבר, כלום. היא עפה, היא גם חושבת עפה לילד בתוך הפרצוף. כן, לא, אבל אתה יכול לחבר לה את הווקי טוקי בתוך כזה... לכוון אותה. יום, אבל זה אחלה מתנה לילדים, רק נטרה להם את הסאונד. כל צעצוע שמקבלים, אני בודק איך אני דופק את הרמקול שלו, ממש. יש לי תרגיל לעשות לכם, כי עשיתי לילדים, כל הבקבוק בלי פקק. מכירים את כל השטויות האלה? תגיד בקבוק בלי פקק? בקבוק בלי פקק. הרבה פעמים. בקבוק בלי פקק, בקבוק בלי פקק, בקבוק בלי פקק, בקבוק בלי פקק. משהו קרה לך, אבי. אז יש את השער, שר השער אשר שמח, עכשיו הקטן שלי בן 3, אין לו צ'ין, זה הכל סע. אז הוא כאילו היה מבסוט, שר השר, אסיר שמח. הוא מבסוט כי בראש הוא אמר שין, אבל יצא לו... אי אפשר לעלות עליו, אם הוא טעה. בדיוק. ואז הכי קשה, נראה אם אתם... צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. מסצ'וסטס. נתקן את זה בעריכה. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. ממסצ'וסטס. איך תגיד? צ'וסיץ'. לא, צ'וסיץ'. וואו. צ'וסיץ'. לא, צ'וסיץ'. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. כן, יפה. אז תגיד, פגשתי אתמול את צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. אז אתמול בערב פגשתי את צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. טוב, יפה. אז בינתיים, אנחנו קבוצה של מצליחים. יש פה את הבעיה. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. צ'וסיץ' ממסצ'וסטס. זה הכל בסדר גוף. חבר'ה, אתה בא. חבר'ה, עונת הרחצה השבוע. אנחנו... פותחים את עונת הרחצה. נכון, אנחנו מתרחצים בגשם, אין פה עונת רחצה. אנחנו מבריגים, לא חם פה כאילו? לא חם לכם? לא, זה אחרי הצ'וסיץ ממסצ'וסיץ, אתה גמור. ממסצ'וסיץ. אני תמיד בעונת הרחצה תוהה מה מצילים עושים בחורף. בטונות? הם עובדים במשהו אחר? נראה לך? כשאתה רואה בן אדם שזוף, מה אתה אומר? בוא נה, אתה היית בחופשה, אתה היה שובב. מציל זה הפוך. אתה רואה אותו חיוור, אז בוא נה, אתה בחופשה, אתה היית בחופש עכשיו. כאילו לא עובד. פעם ראיתם מציל בלי טלטלים? בחזה? בכללי. תמיד יש להם טלטלים, נכון? אפילו ראיתי מציל זה שער שלך. מה שער אצלכם ההוא עם הארטיקים? נגיד אצלי זה, הלו הארטיק,
אבל יש כאלה עם יותר... כן, יש כאלה שממש מסביר את המסחר. שוקו, בננה, טוטלי, מה אתה אומר לך את כל ה... יש אחד באיזה גן שעשועים שמסתובב בפארק הירקון. אה, לא ארטיק? לא על הארטיק. הוא מניח את הקופסה, את הצידנית קלקר הזאת, שזה לא משנה כמה התפתחות הטכנולוגית תגיע לשיא, תמיד יהיה את הקלקר. והוא רומן. הוא מניח את זה ופשוט מכריז. גבירותיי ורבותיי, שימו לב. בעוד 90 שניות בדיוק... אני לא פה. הוא לא אומר מה המוצר שהוא מוכר. אני לא פה בעוד 90 שניות בדיוק. ואז הוא כזה, מתחילים לקנות ממנו ארטיקים וזה וזה וזה, ואז הוא אומר, חברים, 40 שניות. ואז אתה כבר באמת הכירות מה יקרה. כי עוד יש לקוחות, אז הוא לא ילך עכשיו. ואז בסוף הוא דופק את הספוילר. אני נותן לכם הערכה של דקה. דקה, ממש, זה פשוט שיטת מכירה. אני פעם קניתי ממנו ארטיק, והוא הלך וארטיק היה שבור. עכשיו אין שירות לקוחות. אתה יודע, אתה לא יכול להתקשר, הלו ארטיק. יש לי בעיה עם ה... תמיד גם יש להם את הברנדים הכי לא קשורים, נכון? זה כאילו ארטיק לימון וענבים וזה. של חברת לילך. סוג שבחיים לכן, לא ראית את זה לכן, מי יצר את זה? מאיפה הבאת את זה? של חברת קראוס, תמיד זה ליד. כן, כן. גם איזה מחירים מופקעים מוגזם. כמו לארטיק 25. כן. לא, באמת. זה בים. בים. גם לאן נעלמה הזפת? זוכרים שתמיד היית דורך על זפת? אבל איך הגיע בתחיל הזפת לחוף? איך? חדרה, יש שם מפעל מאוד קטן ליד. פה יש לנו במפעל קטנטן, שעושה חשמל. קטנטן פה שעושה. מכירים שקיות במים, שפתאום אתה כזה, יו, יש פה מדוזה וזה שקית של רמי לוי כזה. אז כאילו מזל ש... או שהמדוזה היא מרמי לוי. מזל שזה לא הפוך בסופר. שאתה בא לקחת שקית, אוי, זה מדוזה. כל קיץ אותו סיפור עם המדוזות האלה בסופר. מי עושה פה את התכסיסים האלה, מה שם לי מדוזות במקום שקיות? חוץ מזה שנפתחה עונת הרחצה, יום המדוזה הבינלאומי נחגג השבוע. די, מזל טוב. יום המדוזה. היום? ב-11 לאפריל. אוהבים מדוזה. מדוזה, נעקצתם על ידי מדוזה. בטח, יש לי עד היום צלקת, אולי נמצא אותה. אה, באמת? אני אראה לכם, אני אראה לכם שהיא תמונה שלה. מה, ממש נדבקה אליך? נדבקה אליי ושירה לי קביעה דרגה 2, משהו יפה. וואו. יש מדוזות שגם הן קטלניות, לא בארץ. חייבת להרוס את החופשה. אתם יודעים מה, ואל תעשו את זה, אבל מה אומרים שאם מדוזה עוקצת אותך, מה צריך לעשות? לעשות פיפי. שיעשו עליך פיפי. אז בדקתי את זה, זה קשקוש מוחלט. ברור. לא לעשות את זה. ואני רק חשבתי כאילו מי הראשון שחשב שאולי זה יעבוד? אתה יודע, חבר שלו כזה, יקצה אותי מדוזה. יש כל כך הרבה אופציות, אמבולנס, לשפוך מים קרים, משחה, רופא. אולי אני אשתין עליך גבר, מה אתה אומר? איך הוא יגע רק לזה? מסכים. והוא יושב ואומר, אחי, זה טוב, הבאת פה רעיון, כאילו, עזוב את האמבולנס, בטל את האמבולנס, קדימה. מעניין. וואי, וואי. אז נשאר לי צלקת עד היום. וואי, אבל אתה זה? לא יכול להראות שנשאר, רק בטלפון זה נשאר. זה לא צלקות מאיזה... נשאר זיכרון, לא נשאר צלקת. לא, היא פה, היא פה. זה לא צלקות גבורה. זה לא, בדיוק, זה לא צלקות גבורה. זה צלקות התחמרות. שאלה, אתם הולכים בחוף ים ושמים פחית קולה ריקה על פח כזה, שם תמיד את הפח עם הניילון, פח מפוצץ וזה, אתה מייצב את הפחית, כן. ממשיך ללכת, אחרי 3 מטרים, אתה שומע שהפחית נפלה למטה. לא חוזר לה. מה זה של הפחית? לא חוזר, הוא אומר לעצמך בראש, תמיד אתה בשכנוע, אתה אומר, אני שמתי את הפחית כמו שהיא צריכה להיות. זה שהרוח העיפה, אני לא יכול לשלוט על איתני הטבע. מה, אני אשאר פה עכשיו אשגח על הרוח? זה כמו החוכמת זן, עץ ביער שנופל ולא היית שם, הוא נפל? נכון. הפחית לא נפלה. הפחית לא נפלה. מכיר את זה שאתה רץ בים? ואתה באיזשהו שלב, אתה יודע, זה חוף. לא, לא מכיר את זה. ואתה רוצה לחזור, לעשות סיבוב, ואתה לא יכול סתם פשוט לחזור על עקבותיך. נכון. אתה תראה מטומטם, אתה חייב להקיף איזה אבן, פח, כאילו אני מראש יעדתי לי את זה כנקודת סיבוב. ברור, כי אם אתה תעצור ותחזור, זה כאילו שכחת משהו. נכון, אז אתה צריך, גם כשאתה מקיף את זה כזה. גם איפה שאתה... אני במודעות, אני במודעות. אז התחלת לעשות סטנדאפ. כן. אתם זוכרים שאילן ודובדבני פירמתו פינה מאוד מגניבה, שקוראים לה איזה בסה. נכון. אתה זוכר? וואי, היו לנו מאות. איזה בסה שאתה... איזה בסה זה לאכול זית בלי חרצן, אבל כשהוא בפה, אתה מגלה שהוא עם חרצן. כן, כן. מצחיק. זה כאילו, מה שהיה מעולה בזה, זה אלה שמרימים לעצמם. כן. מה שהיה מעולה בדבר הזה... זה כאילו הקונטרסט בין כאילו שניים שמקרים כמו ביום הזיכרון. כן, זה כאילו... קטע קריאה כזה, אבל על שטות, על כאילו... היה לכם משהו שאתה מכניס למקרר משהו ואין לך איך לסגור אותו, אז אתה משעין אותו?
לא, שאתה לא מצליח לזכור שקית ביסלי שלא סיימת, אז אתה פשוט עושה כמה כפלים ומשעין את זה על הבפנים של הארון, כדי שזה ייתן קונטרה, אבל בסוף זה תמיד משתחרר. אתה בודק חומרים? בודק חומרים בכל מקום שנותן לי בימה. כן, מכין קטעים, כותב. כמה דקות יש לך? כמו פעם, 12. די, טוב. מרשים, כן. 12 בשמונה חודשים זה יפה. מאוד. בוא, האיכות שלהם היא עוד ניתנת לביקור. אה, מתוך זה 4, אתה אומר. לא, לא. 12, אבל מתוך זה. 12 שאני אוהב. אוקיי. מכירת אלה, כמה יש לך עובד? כן, 12, אבל עובד. שאלות של סטנדאפיסט, ברור. לא, כי תמיד כמה חומר יש לך? יש לי 8.5 שעות, כמה עובד? 3 דקות. תמיד גם הפער הוא נורא. גם זה יש מדרג. וכמה עובד עובד? עובד עובד. אז כמה דקות יש לך? 12, משהו כזה. אתה גם 12? אתה לא 8? לא, יש לי, כבר הייתי 21, 22 שעליתי, אבל... עובד? עובד 12. נו, זהו. לא, אז אני אומר, לא 8. כאילו, מה זה לא עובד? לא צריך לספור בכלל, אתה לא עובד. לא, מה זה לא עובד? זה עובד. זה לא עובד לגמרי. לא, יש לך בנקרים שאתה יודע שזה עובר כל דבר, ויש לך כאלה שהם מצחיקים, אבל לא יעבור כל קהל. אז זה עובד עובד, וזה עובד. מה עם פסח? מתכוננים? וואי, אני לא סובל את זה, כמיד כל הבית עכשיו על גלגלים. אה, אתם ממש עושים ניקיון. עכשיו, אני באתי מבית דתי. תדבר בלשון יחיד, תגיד, היא ממש עושה ניקיון. אין צורך לעשות. ואמרתי לכרמית, אצלנו בבית, תעשי מטבח, וזהו, כאילו חדרים אם יש חמץ, אבל לא צריך עכשיו זה. לא, זה כבר הזדמנות, מכיר את המשפט? זה כבר הזדמנות. אנשים משפצים בפסח. יופי, אז לא, בואי נמצא הזדמנות אחרת. תגידי, אתה מנקה את המרתף לפסח? עכשיו. בטח. כל המרתף אתה תנקה לפסח? אני מנקה, אני יכול לשבת פה ולשפשף. יכול, אבל לא אמרתי שאני מנקה. יש לי את היכולת, יש לי את ה... אנחנו שכרנו מנקה. מצוין. איך קוראים לו? לא חשוב. אתה יודע למה הוא לא אומר, כי הוא יודע ששלושתנו גונבים לו אותו. כי יש שם מצוקה שאתה לא מגלה לאנשים. לא, גם אתה משנמך אותו. לא, הוא לא טוב, הוא לא עושה טוב. לא, אבל אשתי אמרה לו, אמרה מי שרצתה אותו, התנאי היה שהוא בא אליה אחרינו. שהוא לא יגיע עייף אלינו. You go here after me. כן, זה תמיד. מי פרסט. רגע, בילויים? בילויים משהו? פסח? מה משהו מומלץ? איזה בילויים? מה, איפה נבלה? בכל לא, בילויים לילדים. הרי אנחנו לא נבלה, אבל אתה לא לוקח אותם לאיזה... לא, יש איום מרני. חשבתי לקחת אותם ללונה פארק, כי הם לא היו בלונה פארק. הם לא היו בלונה פארק? הם יעופו על זה. הם יעופו מזה, אולי. לא ראית מה איזה תקלה הייתה שם? כן, איזה... זה קטע הלונה פארק, שתמיד למתקנים, לרכבות הרים, יש שמות של נחשים מהעולם. לא, באנגלית. ממבה, קוברה, אנקונדה, קוברה. אין לונה פארק עם שמות של נחשים בעברית. נשמע פחות מפחיד, נכון? אתה לא תעלה על רכבת הרים, זעמן המטבעות. צוצלת. עליתי על שפיפון הנגב. הוא לא השתנה מאז שנות ה-80. יש עדיין את המבוך מראות? לא יודע. שזה כאילו לא מנקים את זה שנים, יש על זה את ה-DNA של כל אזרחי מדינת ישראל. יש באמת רוחות רפאים. ראיתי בטיקטוק, יש בטיקטוק לקט של ילדים מתנגשים במבוך מראות, וזה הדבר הכי מצחיק בארץ. אה, כן? בחול. בחול, בארץ אתה רואה. כשאתה לוקח ילד באמצע הבילוי של אלונה פארק הביתה, זה תגובה קשה. זה כאילו, אתה אומר לו שהוא סיים את החיים, אתה יודע, אבל רציתי להספיק כל כך הרבה דברים. אתה יודע, זה כאילו אמרת לו, הוא נגמר החיים. אחרי שאתה בלונה פארק בחול, אתה לא יכול לבוא ללונה פארק בארץ. שזה מה שקרה לי עם הים בחול. עניתי בסיקס פלגס, הייתם בסיקס פלגס? סיקס פלגס, נו, זה מה שרציתי. וואי, זה... זה רק רכבות? זה רכבות הרים, אבל ברמה... אדירות. הייתה רכבת אחת שנקרא דז'ה וו, אני לא אשכח אותה כל החיים, אתה תלוי מפה, אתה לא יושב אפילו. ואז זה הולך ככה, ואז אתה ככה. יש את החצי שנייה הזאת שאתה תלוי וזה עוד לא התחיל? כאילו, הרגע שזה הולך להשתחרר, שמבחינתך זה שעה. ומה שם אני לחצתי, נפל לי מטבע מהכיס למטה, ולא שמעתי אותו נופל, כאילו הוא נוגע ברצפה. אם מטבע נפל ולא שמעת אותו, אולי לא היה לך את המטבע. נפל. נפל המטבע, ואז הוא עושה ככה ותפס אותו מלמעלה אחרי שהוא נפל. עם הרגל. וזה אחד הדבר, ואז אתה מגיע ללונה פארק פה, והדבר באמת הכי מסוכן זה הנקניקייה. יש בארץ שמצלמים אותך, נגיד, שברכבת הרים, שאתה יורד, יש את אלה שאתה יוצא, ואז אתה רואה אותך. 20 יורו. 20 יורו. רואים אותך כזה, אבל איזה אבוב מים. מחיר של המצלמה. אתה עם השפריט של התמונה שאתה הכי לא רוצה, כאילו, באותו. איזה זו לקנות תמונה של מישהו אחר שעומד לידך, אני אקח את זה דווקא. היה לי פעם תחביב לקחת במגנטים בסוף החתונה, מגנטים לא שלי.
ולתלות על המקרר. זה כיף זה. זה יניב, לא, לא, מי עשה את זה פעם ראשונה? יניב, יניב, כן, הוא היה לוקח תמונה מהחתונה של המגנטים, ואומר לך, כך. שעוד עוד הכי מוזר. אתה חושב שזה שלך, אתה מתלהב, ואז אתה רואה סתם את זה. כן, דוד זקן, שאתה לא יודע מי זה בכלל. יש תמיד בסוף בחתונה את המגנטים שאף אחד לא דרש. כן, נו. כן, כן, זה האלה. מגנטים שלא פרצו. זה מה שהוא היה מביא לך. אתה באת עם מצב רוח היום, מה קרה? מה קרה, אבי? ישנתי טוב, ישנתי טוב. לשם שינוי כאילו? לשם שינוי. מה? כי כבר מ-10 הלכתי לישון, ואז כאילו כשאתה קם בבוקר, זה בטוטל של השעות. כפיים למצב רוח של אבי. כפיים למצב רוח. איזה מילה זאת מצב רוח? כשאתה אומר שלמישהו יש מצב רוח, זה סבבה, יש לו מצב רוח, זה אחלה. גם אם אין לו מצב רוח, זה עדיין בסדר, אין לו מצב רוח, מסכם וזה. אבל כשזה ברבים, כשיש לו מצבי רוח, זה כבר מסוכן. נכון. אדם, וואי, הוא עם מצבי רוח. יש לו מצבי רוח, זה לא טוב. זה, וואי, אם אתה מוסיף גם את הזה, יש לו מצב רוח, קודם כל, לכל אחד יש מצב רוח בכל זמן הטוק. השאלה איזה, אבל יש לו מצב רוח זה כאילו טוב. בסדר. זה לא, יש לו מצב רוח טוב, זה יש לו מצב רוח, אבל אין לו מצב רוח. זה סולם לא ברור של מידה, כי זה או מתחלק ליש לו מצב רוח או אין לו מצב רוח, או יש לו מצב רוח, השאלה איזה. כלומר, מ-1 עד 10. כן, אבל ברבים זה תמיד לא טוב. זה תמיד לא טוב. זה תמיד, וואו, וואו. זה כמו... הנה, עוד פעם בא עם המצבי רוח שלו. כן, הוא עם מצבי רוח. שישאר בבית. אז מתי אתה מופיע? שנבוא, אני... לראות את אילן קובץ'. דרך אגב, לפני שבאת, אז עשינו את כל המשחקי מילים על השם שלך. נגיד שמישהו שולח לך מייל, ועכשיו גם הקובץ'. אז כאילו, יפה. מרשים, אה? זה לא שמעתי. נפתח עם זה. על ראש הבא הגנב בוער הקובץ'. ככה התפלפלנו. מה זה קובץ'? הונגרי. גרי מלא? לא, חצי. יש, אתם יודעים שיש בדיקה גנטית, לוקחים חרוק מהלכי. ואומרים לך, מה אתה איזה 10 דורות אחורה? כן, אומרים לך באחוזים, מאיזה מקומות בעולם הגנים שלך. די. יש לי חבר שעשה את זה, והוא 1% ניגרי. אבל כולנו, 20%, איך קוראים לו? ג'ינגר חן. אנחנו כולנו... לא, זה כבר בן אדם. כן, הוא פשוט היה בכל העולם. אנחנו בזרע שלו, מהזרע שלו? הוא כבש כל כך הרבה מקומות, ואנס, והוא פיזר את הזרע שלו. למה אתה סתם מוציא דיבתו? אולי הם רצו? למלא מלא מהאוכלוסייה יש את הגנים שלו. כאילו את הזה שלו. של ג'ינגס חן. של ג'ינגס, אם אני לא טועה. או ג'ינגס או אלכסנדר. אחד מהם. זה כמו... כן, לא, אבל אחד מהם ממש כאילו, אתה עשית, נו. ג'ינגס חן הזה, יש לו מצבי רוח. לא חזרו אליך. היה איזה פודקאסט שהוא אמר, מה זה היה? אורן זהבי. אורן זהבי, אבי זהבי. שהוא אמר, דיברנו על אורן זהבי. היה לי אורן זהבי בשכבה, והיה לי אורן זהבי. לא, דיברנו... היה לי אבי זהבי שהיה הבוס שלי בגלידות, והיה לי אורן זהבי בשכבה... רגע, תן לי להגיד לו איך אמרת את זה. הוא אמר, אני מכיר אבי זהבי, ומספר, אבי זהבי, כל אבי זהבי, מה אבי זהבי, אבי זהבי, ואז הוא כזה, אורן זהבי. היה גם וגם. התבלבלות שאי אפשר לבדוק באמת. זו ג'ינג'יס חן או אלכסנדר. לא, זה אפשר... זה נורא קל לגלות את זה. בוויקיפדיה בטח יהיה כתוב, אני יודע. איזה כיף שיש ויקיפדיה היום. ממש. קודם כל, אתה כבר לא יכול לחרטט בחבר'ה, כי בודקים אותך בשנייה. אני זוכר ששיחקנו בתור ילד ארץ עיר. נכון. והפצתי, היה לי ארץ בנון, וכתבתי נוסטלגיה. ואף אחד לא יוכל להכחיש. אף אחד לא יוכל לאמת אותי. זה נשמע ארץ. טוב, במשחק הזה אתה גם היה אישיות. גם בזה תמיד אנשים דפקו שם. אישיות אתה זה הכי... צדיק, צ'וסיץ' ממסצ'וס. צדיק, לך שם פרטי. גם היא אישיות. היום זה כבר נהיה... היום כולם אישיות. יש מלא אישיות. היום זה אושיות. היום זה אושיות, כן. אוי, מעולה. ותמיד היה את האלף. מכיר את האלה שסופרים לאט? תעצרו אותי, אבל אחרי הרבה זה. האלף. סטופ. בית. לא, אבל אתה אומר, זה סיבוב חדש התחלתי. כן. לא. או אלה שרוצים עוד, א', סטופ, נון, איך. כן. הוא כבר כיוון לשם. כן, יש לו את הנון כתובה. טוב, אז יאללה, נבוא לסטנדאפ שלך. יאללה, תבוא. ונשמע את התוכנית רדיו. יאללה, תשמעו. עם... איזה כיף. עם קבב, הגבר. הכי קל תוכנית רדיו. וממש כיף פה, תודה שזה... כן, מה זה? זה אווירת חבר'ה. כמה זמן אתם עושים את זה? 5 חודשים? כן. וואו. כן. אנחנו כבר תוכנית... אבל אתה זה פודקאסט שונה, כי... כן. כי אנחנו מכירים, אז אתה מבין, אז זה באמת... באמת שיחת חבר'ה. מי נגיד האורח שהכי לא מהעולמות שלנו שהיה פה? וואו, היה הרבה. סקאזי. וואו. כן, סקאזי. הוא גם קצת חצי... אבל הוא לא מהעולם שלנו. יש לו 1% ניגרי. הוא לא מהעולם שלנו. הוא לא מפה.
חבר'ה, אתם יכולים לעשות סאבסקרייב ולייק ופולו ואנפולו גם. אפשר. מי שממש סולד. סולד ולא אוהב. זהו, אילן, היה מה זה כיף. גם לי, תודה. זה היה כיף. זהו.